יותר נכון, שתי פרשיות נקרא שבת, ניצבים וילך. משימה שלנו זה לראות את הקשר שיש בין הפרשה הזאת וכן הפרשה הבאה אל הזמן, אל הימים המיוחדים שאנחנו נמצאים בהם עם המבט לקראת ראש השנה. תורה פותחת, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שפטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. ניצבים לקראת מה? נחלקו הראשונים. יש אומרים שההתייצבות הזאת, הברית הזאת לעוברך בברית השם אלוקיך, איזו ברית? יש אומרים מה שקראנו בפרשת כי תבוא. אחרי כל הכללות והברכות, כתוב אלה דברי הברית. אז הפסוק כאן אצלנו שמדבר על ברית, הוא מדבר על הברית שהייתה בפרשה הקודמת, זו דעה אחת בראשונים. דעה שנייה, בראשונים לא. אנחנו עומדים לקראת ברית נוספת, ברית חדשה שהקדוש ברוך הוא קוראת איתנו. ברית על מה? ברית על התורה, ברית על המצוות. זו מחלוקת ברמת הפשט. אבל ברמת הדרש, כתוב בהלכה, מובא בדברי רב עמרם גאון, שהפרשה הזאת לעולם היא תיקרא שהפרשה הזאת לעולם תיקרא לפני ראש השנה. זה לא וורט, זה הלוחץ. תקל אליי! רב עמרם גאון, זה פסק הלוחה! לעולם הפרשה הזאת קודמת לראש השנה. זה כבר אומר שיש פה איזה קשר. זה לא במקרה. אומר לעולם. לעולם הפרשה הזאת לפני ראש השונה. אתה חייב לקרוא אותה לפני ראש השונה. לא יעזור לך. ככה כתוב בספר רב עמרם גאון. אולי יש פה רמז. אתם ניצבים היום, כולכם, לעוברך בברית השם אלוקיך, מחוטב עציך עד שואב, כולם, זה ממש ממש, רק צריך להיות עיוור. לא לחבר את זה למשנה במסכת ראש השנה י"ז עמוד א', ששם כתוב שבארבעה פרקים העולם נידון את השואב, התחיל בשש. בארבעה פרקים העולם נידון. בעצרת, בחג, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון. כולם, הקדוש ברוך הוא לא מחסיר אף אחד. אף אחד אין לו ויטמינים לעבור שמה. כולם עוברים. אולי זה הרמז. ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שפטיכם, זקניכם ושוט, כל איש ישראל. עכשיו יש פה פסוק שהוא באמת פלא. פסוק אומר, מחוטב עציך עד שואב מימיך. הפסוק אומר, מחוטב עציך עד שואב... הפסוק אומר, מחוטב עציך עד... היי, כשאתה רוצה לומר מי עד, אז אתה צריך להגיד מי האדם הנמוך, עד ראש הפירמידה, כולם. מה הפסוק אומר? מחוטב עציך עד! שואב ממך. מה פשוט פה בפסוק? איפה עד פה? הם נמצאים באותו לבל, הם נמצאים באותו מדרגה. חוטב עציך ושואב, זה משפט שאומרים אותו ביחד, תוך כדי דיבור, אחד ועוד אחד. חוטב עציך, ושואב, איפה מצאנו שחוטבים, יוצאים משואבי מים? הרי תנ"ך אתם לא רוצים ללמוד. זה יהושע! גבעונים. מה הקדוש ברוך הוא שם אותם? שואה, חוטבי עצים ושואבי מים. זה אותו לבל. בוס פשט. הדרך הפשוטה לבאר את זה. יש גמרא מתוקה. סנהדרין יוטט, כף. מה שם אומרת, ששלמה המלך מלך
מתפסח ועד עזה. זה כאילו ביטוי. בא לומר כביכול שלוי מהמלך מלך בכל העולם, בכל הכיפה. יש גמרא במגילה, י"א. אומרת הגמרא, ארבעה מלכו בכיפה! וכאילו בכל העולם. גמרא כותבת שם רשימה, נבוכדנצר, סנחריב. שואלת הגמרא, הופכים את הדף. שואלת הגמרא, סליחה? מה עם שלוימה? מה איתו? אומרת הגמרא, שלמה זה משהו ספיישל. למה? הוא מלך גם על העליונים. הוא לא בארבע רגילים, הוא מעל. כך יש דעה אחת בגמרא. הסבר מצאנו ברש"ר הירש, פלא פלאים, מה זה מחוטב עציך עד שואב ממך, מדהים. רבותיי, שימו לב, תסתכלו עליי! מחוטב עציך עד שואב ממך, אחד ליד השני. אז איך זה חולש על כולם? אומר הרש"ר הירש, אל תסתכל על זה בצורה מישורית. תסתכל על זה בצורה מעגלית. שים לב, מחוטב עציך עד שואב ממך. גאוני! זה הפשט של הרש"ר הירש. מבין! זה באמת חולש על כולם. כי חזרתי לנקודת ההתחלה. זה הפירוש בחוטב עציך עד שואב ממך מפי קודשו של הרש"ר. רק מקבלים פה תורה. עכשיו, מוריי ורבותיי, זה בדרך הפשט, תסתכל אליי. יש דרך דרוש. מחוטב עציך עד שואב ממך. חוטב עציך זה אדם שרוצה להשחית את עץ החיים. רוצה להשחית תורה עד מי ששואב ממך. אתה יודע מה זה שואב ממך? אתה יודע מה זה שואב ממך? זה בחור ישיבה שכולו צמא, כולו חפץ. לשמוע עוד דבר הלכה, עוד איזה סברה בעיון, עוד איזה הגות, עוד איזה מחשבה, איזה תפיסה יותר נכונה באמונה. יש סיפור, לא מתאפק, על איזה גביר שהיה מייקר תורה. כסף לא היה חסר לו. ביתו הגיע, עידו! עידו הגיע, הבת שלו הגיעה לפרק האיש מקדש, הגיעה לשידוכים. אז אבא שלה רצה לדאוג לה לשידוך. אז הוא לא דאג לה לאיזה עורך דין, איזה דוקטור. רצה לדאוג לה שבית יהיה בית של קדושה, טהרה. אז הוא עשה דבר כזה. הוא הלך לכל הישיבות, והייתה לו איזו קושייה חריפה מאוד במשך, כי היה אוהב תורה, אז הוא גם ככה היה מסתופף בבתי מדרשות. הייתה לו קושייה פגז, כמו קושייה שהקשינו פה פעם, ועדיין תשובה אין. איך ייתכן שיש מלאכה שמותר לעשות אותה בשבת, ומי שעושה אותה ביום טוב לוקה? איך ייתכן ששבת היא קלה יותר מיום טוב? איך ייתכן? הרי תמיד זה הפוך. שבת זה סקילה, יום טוב זה רק לאו. אל תגידו לי מוקצה בית עמוד בית, אני מדבר על מלאכה דאורייתא. אני יודעת מה אתם רוצים להגיד. שאלת פגז כזאת. רבותיי, השאלה הזאת הסתובב פה בכמה מקומות, עדיין אין תשובה. אז הוא לקח את השאלה הזאת, שם אותה בכל מיני בתי מדרשות. רבותיי, אף אחד לא ידע את התשובה. האנשים עשו משמרים. תשמע, אתה גם מקבל בת של גביר, גם שהמחותן שלך אוהב תורה, אין, אתה בעולם הבא, פה כבר. אתה כבר חי פה בעולם הבא. בקיצור, שם את הקושייה שם, כל הלילה מתפלפלים, מחפשים, מקשים, ספרים, ערימות של ספרים. אפס, נדה אומרים. כלום. טוב, עבר ישיבה אחרת. כלום. עבר ישיבה שלישית, כלום. הוא הקציב לעצמו סכום מסוים של זמן. ברגע שהגיע, אין מה לעשות, צריך לחתן את הבת. בישיבה האחרונה שהוא הגיע, שם את הקושייה על בית... אמר, אני בבוקר עם שחר, אחרי תפילת שחריס, אחרי הנץ,
סטרוק שליטה! איך שמגיע שחרית אני יוצא לביתי. כל הלילה אנשים ישבו, מתפלפלים, איך יכול להיות דבר כזה? שבת יותר מיום טוב. אומרים לך ששבת יותר קלה מיום טוב. איך יכול להיות דבר כזה? שברו את הראש. שאלו את ראש שיבר, כוללים, כולם, לא הצליחו. טוב, רבותיי, אחרי הנץ, במפח נפש, עלה על הקרקרה, והוא התחיל את דרכו חזרה הביתה. כמה דקות מהבית המדרש לא הפליג, פתאום הוא שומע איזו צעקה, עצור! מה עצור עכשיו? עצר את הסוסים. מה הוא מסתכל אחורה? הוא רואה בחור אישי וחמוד כזה. אולי היה לו קצת פס, אולי הוא שם כופתרת, לא יודע. בקיצר הוא רואה אותו, רץ, רץ, הוא אומר, מה רץ? אמר, הנה, ברוך השם, הגיע השידך, איזה יופי. אז הוא אומר, יש לך תשובה? הוא אומר לו, לא. אז למה באת? הוא אומר, אני רוצה לדעת מה התשובה. עזוב אותי עכשיו את השידור, אני רוצה לדעת מה התשובה. מה התשובה לשאלה הזאת? זה קושיה בומבה! אני מוכן לשלם הרבה כסף על התשובה הזאת. המון כסף אני מוכן לשלם. אמר, מה? אוקיי, אני רוצה לדעת מה התשובה. אמר לו, תעלה. תעלה, אתה חתן, תעלה! למה? הוא רוצה לחפש את האמת כי האמת. לא בשביל השידוך. איך הרמב"ם כותב? לדעת את האמת כי האמת. לעשות טוב כי זה טוב. לא כי יש לי טובת הנאה מזה. אמר לו, תעלה, אתה החתן שלי. אתם ניצובים היום, כולכם. מחוטב אצלך, את שואב ממך. הוא צמא, הוא רוצה להבין. הוא מוכן, תן לי רק ללמוד תורה, תן לי. רוצה להבין את התורה. רוצה להתחבר לתורה. אז זה פתיח להקשר בין הפרשה שלנו לבין הזמן שאנחנו ממש ממש, רבותי השבת הזאת, שבת האחרונה של השנה. מי שיש לו ואמין ללכת הביתה, לא יודע. צריך עיון. שבת האחרונה של הזמן. הקידוש האחרון של השנה, רבותיי, תבינו. אתם הולכים בעזרת השם ערב שבת, קידוש אחרון. ערב שבת האחרון. שחרית אחרונה. קריאה בתורה האחרונה של השנה, זה השבת הקרובה הזאת. אל תגידו לי שבת הבאה. שבת הבאה, רבותיי, זה ראש השונה. שבת הבאה זה שבת, אין קריאה בתורה של שבת. לא, קוראים שבת של ראש השנה. תקשו קושייה, תדיר ושאלות תדיר, תחשבו על זה. עכשיו, רש"י עומד על הסמיכות של הפרשיות. פרשת השבוע, פרשת ניצבים, פרשה קודמת, פרשת כי תבוא. שואלה רש"י, מה הקונקשן בין שתי הפרשיות האלה? כמובן, דברי רש"י הם לא מעצמו, הוא מביא את זה בשם מדרש חז"ל. הקשר בין פרשת השבוע, ניצבים, לבין פרשה קודמת. הוא אומר הרש"י, אחרי הפרשה הקודמת ששמענו את כל הקללות, סך קללות, 100 קללות, פחות 2. אומר הרש"י, חוץ ממ"ט שבתורס כהנים. מה זה תורס כהנים? נו! פרשת בחוקוי סי, ויקרא. חוץ ממה ששמענו שמה, עמדו עם ישראל, רק מקבלים פה תורה. אחרי ששמעו את זה עם ישראל, אמרו, גוואלד, מי יכול לעמוד כנגד הדבר הזה? אמר להם משה רבינו, חבל, זה מצולם. עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם. מה אמר למשה? אתם ניצבים,
מה אתם דואגים מהכללות האלה? עזבו את הכללות. סתם כללות. הנה, כמה הרשעתם במדבר. ולא הקדוש ברוך הוא לא עשה איתכם כליה. הנה, אתם חיים, קיימים, בועטים, הכל טוב. רבותיי, זה מדרש? אחד המדרשים הכי מופלאים שיש במדרשים. אתם יודעים למה הדבר דומה? אבא מוכיח את הבן, אומר לו, תשמע, ככה עשית, אני מעניש אותך, אתה יוצא מהבית, אין דמי כיס, לא יוצא חברים. אחרי שאבא סיים את הדרשה שלו, באה אמא, אומרת לו, בוא, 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 יא בני, בוא. סתם הוא מאיים, עזוב אותו, תן לו להירגע, הכל בסדר. רבותיי, זה מה שכתוב בו בפרשה. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיו כללות. תסתכל אליי! יהיו כללות. אומר משה רבנו, הוא סתם מאיים, נו, אתם ניצובים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם. אתם בסדר, כמו שאתם ניצובים. זה סביר הדבר הזה שקורה פה. למדנו בפרשת כי תצא, משהו משמו של הרב לאו, האבא, היום רבה של תל אביב, עושים לתל אביב. פעם שמעתי ממנו שאומר, היו שואלים יהודי, כמה בתי כנסיות יש בתל אביב? היו שואלים אותי, הייתי אומר 50. אם הייתי אף, הייתי אומר 100. מישהו יודע להגיד כמה בתי כנסיות יש בתל אביב? 39. יותר ממתפללים. לא הייתה יותר מ-500 בתי כנסת! שמעת? תעשה הגיוני? בעירה, לא רוצה להגיד מה! 500 בתי כנסת ויותר! הוא יודע להגיד לך בדיוק, 578 אמר. בול, הוא הרב של העיר. לא יאומן כי יסופר. זה תל אביב. שמענו ממנו, אחרי זה ראינו את זה כתוב ברש"א הירש. הזכרנו אותו היום פעמיים. אומרת הגמרא בסנהדרין, יש פרק שמיני מסכת סנהדרין, בין סוירר ומוירה. ככה נקרא פרק. אומרת הגמרא, יש קריטריונים, עידו. יש עידו, יש קריטריונים, כל אם אתה יושב בארבע. יש קריטריונים, איך יש בן סורר ומורה, אתה יודע איך? אחד מהקריטריונים אומר את הגמרא, צריך שאבא ואמא יהיה להם את אותו קול. איך יכול להיות אבא ואמא אותו קול? אומר השריש, לא הבנתם. אותו קול, לא הכוונה אותו סאונד, סטוק! לא! מה זה אותו קול? הם משדרים לילד. של רואי שליטה, את אותו הדרכה, את אותו כיוון. אבל אם האבא אומר בכו, והאמא אומרת בכי, מה יוצא? בכי ותמרורי, מה יצא העגל הזה? האבא מחנך אותו כך, והאמא מחנך אותו אחרת, יוצא בן צור אומר, מה ציפית שיצא? רק אם הילד שומע אבא ואמא באותו וויס, לא וויס הכוונה הכל, הכוונה אותו חינוך. אותו הדרכה, הוא מקבל אותו הדרכה. אבא ואמא תואמים. והוא יצא בן צורר ומורה, כנראה מגיע לו, כנראה הוא באמת בן צורר ומורה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, יהיו קללות, תסתכל אליי. אומר משה רבנו, עזוב, סתם מאיים. איך יכול להיות דבר כזה? איך יש פשר והבנה? רבותיי, זה לא איזה אלון חסידי שאתה קורא. רבותיי, זה מדרש מפורש שרש"י הקדוש בחר וברר את המדרש הזה, לשים אותו בפרשה. למה נסמכו פרשיות כי תבוא לפרשת ניצבים? אחרי ששמעו ישראל את כל הכללות, משה רבנו אומר, עזבו, עזבו, מקלה, סתם כללות, איזה כללות? זה פיקטיבי, זה לא אמיתי. הנה, אתם ניצבים. רבותיי, הדבר הזה הוא מדרש פליאה. יש מדרשים בחז"ל, מדרשי פליאה. ראינו פעם מדרש פליאה.
כתוב בפרשת שמיני, כתוב וידום אהרון. מה אומר המדרש על וידום אהרון? עד אהוד הכתיב, ביום השמיני מול בשר עולתו. כמעט. קשר. אם השיעור הזה ימשיך בשמיני, אני מקווה שלא, אני לא יודע אם ימשיך, אף אחד לא הגיע היום. אבל אם השיעור ימשיך, אנחנו נבהר את זה. כתוב, הידום אהרון, אהרון שתק, אחרי שמתו לו שני הבנים, אומר המדרש, ברית מילה. מה ברית מילה? איזה ברית מילה בדיוק? מה קשר ברית מילה עכשיו? הכנסת לה לו. מתו לו שני הבנים, ברית מילה. זה מדרש פליאה, גם זה מדרש פליאה, לא פחות. איך זה מסתדר ביחד? רבו ישראל, יש לנו בתנ״ך שני אירועים מיוחדים. תנ״ך אתם לא לומדים, אז בואו תשמעו. שני אירועים בתנ״ך. אירוע אחד, היה לנו עם אחאב. מה היה עם אחאב? אחרי שהרשיע אחאב עם נבות היזרעאלי, רצחת וגם ירשת. בא אליו, איפה אתה הולך אגבת? טוב, אתה עומד. רבו ישראל, הגיע אליהו הנובי אל אחאב. הוא אומר לו, תשמע, כל מה שהרשעת, הקדוש ברוך הוא לא ישאיר לך משתין בקיר. גומר אותך. אין לך המשך. כתוב, אחרי ששמע אחאב את הדברים, כתוב שהוא לקח שק והתחיל להתאבל. בא הקדוש ברוך הוא אל אליהו ואומר לו, הראית? בלשון תמיהה. הראית? כי נכנע אחאב מלפניי. התעורר אצלו משהו בלב. הוא לא היה כיפי מה שהיה. משהו זז אצלו. לוקח שק ומתפלל ועושה תשובה. אומר הקדוש ברוך הוא, יען! שיתעורר. לא אבי הרעה בימיו. רבותיי, הקדוש ברוך אומר, הוא לא משאיר לו כלום, לא? רואים פה מה זה תשובה גם של אחאב. הקדוש ברוך הוא קיבל את התשובה שלו. לא אבי הרעה בימיו. זה מעשה אחד. אבל מעשה הוא יותר... יותר עסיסי! היה לנו מלך. מנשה, ארבעה מלכים כתוב, אין להם חלק לעולם הבא. מי שיכול לעזור לי? אחאב, ירובעם. נו? מי? מנשה. אין לו חלק לעולם הבא. יש שיטה בגמרא שהוא חזר בתשובה. ובביאה הגמרא בירושלמי, ויש לזה גם במדרש, מעשה הלכה על מנשה, תפסו אותו. הכניסו אותו ליורה רותחת. לא כלי שני, רבותיי. כלי ראשון. האש למטה. וזה מבעבע. 43 מעלות יד סולדת. 50, 60. איזה קביעה, התחיל לצרוח. עבודה זרה כמוש! תצילי אותי! עבודה זרה צידון! תצילי אותי! תחיל לעבור על כל העבודות זרות שקיימות עלי תבל. אפס. לא, גורנישט. ואז הוא אמר, כאן אבי נטליה, אני זוכר בצעירותי, אבא שלי, מי היה אבא שלו? מי היה אבא שלו? מי היה אבא שלו? גמורה בברוכס בהפדף יהודה עמוד א', חזקיהו המלך של הרוח הקודש. רוח הקודש היה לו, חזקיהו המלך. אומר מנשה, כאן אבי נטליה, אני זוכר שאבא לקח אותי לבית המדרש, על הכתפיים שלו. אמר לנו, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה.
גם שאתה נמצא בבוץ הכי גדול. ושבת עד השם אלוקיך. אני עומד עכשיו ועושה תנאי עם הקדוש ברוך הוא. אם השם הוא האלוקים, שיוציא אותי עכשיו. ואם לא, הוא, יותר נכון, הוא שווה לכל העבודות זרות אחר. יפה. כל מלאכי השרת סגרו את כל שערי השמיים. הוא עושה תנאים עם הקדוש ברוך הוא? העמיד צלם בהיכל, סמך מם בתוך בית המדרש, אתה מבין? צלם בהיכל! גמור את תאי נסקפה ועמוד בייס. מנשה העמיד צלם בהיכל. לא ניתן תשובה? סודרי! חליף אותו. לא? יש תשובה? סגרו את הכל, לא נתנו לו להיכנס לתפילה שלו. איך אומרים? התפילה הגיעה עד לתקרה, בקושי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני חייב לעזור לו. חייב. למה? כי אם אני סוגר, אני סוגר את דלתי תשובה לבעלי תשובה. כתוב שהויעתר לו, השם כתוב, אל תקרא ויעתר אלא ויחתור לו, הקדוש ברוך הוא חתר חתירה תחת כיסא הכבוד וקיבל את התשובה שלו, של מנשה. כל התנ"ך כחטאות מנשה אשר חטא והחטיא את ישראל, כמו ירבעם בן נבט. רבותיי היקרים, אחרי ששמעו ישראל 100 קללות חסר שתיים חוץ ממתת שבתורת הכהנים, כתוב הוריקו פני. הוריקו פני עם הכוונה, הלך להם הסומק, סנהדרין ע' ד', סומק, תפי, הלך להם הסומק, האדם. התחילו להתעורר. אמרו, מי יעמוד בכל אלה? אנחנו חייבים להתעורר. עכשיו נכנס משה רבינו לתמונה. אמר להם, משה רבינו, אם אתם התעוררתם, עשיתם תשובה, זזתם איפה שהייתם. הלב האבן! אתם יודעים, חס ושלום, מי שיש לו סתימה בלב, מה צריך לעשות לו? צינטור, שם ישמור ויציל. פותחים, ומנקים, ואיך סוגרים? צינטור! יש צינטור פיזי ויש צינטור רוחני, הוא אטום. הוריקו פניהם. הם התחילו להבין שיש פה דין ויש דיין, יש מנהל העולם. אמר להם משה רבנו, אם אתם מתעוררים, יש התעוררות, יש חזרה בתשובה, אתה זז קצת מהמדרגה שאתה היית, אתה משתנה קצת. איך אומר הרמב״ם? לפני שאדם עשה תשובה, היה נקרא סנוי, משוקץ. ביום אחד שהוא קם ומתחיל לעשות תשובה, נקרא רע, אהוב, אהוב, מה לו, איזה שבחים הוא מקבל. ברגע אחד שעשה סוויץ', הבאנו את הגמורה בשבת לפני שבועיים, גמורה בעבודה זרה בדף י"ז עמוד א' על רבי אלעזר בן דורדיה. איך הוא עשה תשובה, איך הוא עשה תשובה. מת מתוך תשובה. יצאה בת קול מן השמיים ואומרת, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה שחתם מזומן לחיי האויל הבא. רבי התחיל לבכות. רבי התחיל לבכות! שואלים המפורשים, רבי למה אתה בוכה? תשמח, עוד יהודי חזר בתשובה, עוד יהודי יזכה לחיי העולם הבא. מה אתה קטנוני? מה אינך צרה באחר? חס ושולם, רבי, רבי יהודה הנשיא, מחבר המשנה. רבי לא הצטער על רבי אלעזר בן דורדיה. רבי הצטער עלינו. מה אפשר לעשות בפרק זמן כזה קצר? אפשר להיקרות רבי. ולא כמו כל אחד היום, כל אחד קוראים לו האדמו"ר ההוא, הרב הגאון ההוא. כמו שיודע, חצי רבע ש"ס למד, כבר אפילו אתה גאון. כל אחד נהיה גאון. קיבל רבי אלעזר בן דורדיה מן השמיים, זה לא סתם. זאת אומרת, התשובה הייתה לו תשובה מכל הלב. רבותיי, בפרשת השבוע שלנו כתוב,
כי המצווה הזאת לא נפלטי ממך ולא רחוקה. נחלקו הראשון עם הרשי והרמב"ן. מי זאת המצווה הזאת? אומר הרמב"ן, המצווה הזאת היא מצוות התשובה. אומרת הגמרא בקידושין מ"ט. תראה כמה קלות יש בתשובה. אומרת הגמרא, אדם מקדש אישה על דעת שהוא צדיק גמור. אומרת הגמרא מקודשת, בריף כתוב ספק מקודשת. אומרת הגמרא, למה מקודשת? שמא הרהר תשובה. רבותיי, זאת אומרת, האישה הזאת לא תוכל להינשא לכהן, שתבינו את ההשלכה ההלכתית פה. למרות שאתה רואה את ההוא ממשיך עם הקעקועים שלו והקוקו שלו, ממשיך, חופשי. לא זז אצלו כלום, לא. עדיין, אישה מקודשת, ספק מקודשת. היא צריכה גט מספק. למה? שמא ירער תשובה, בלב. זאת אומרת, יש מימד אפילו כזה של תשובה אפילו בלב. זה גם נחשב אצל הקדוש ברוך הוא. כל שינוי, כל תהליך שאתה עושה, יש בו רושם, יכול לפעול. ולא תאמינו, מצאנו בפרשת וילך, שזה שבת שלנו, שבת מיוחדת, ניצבים וילך, זה הולך ביחד. מצווה מיוחדת. איזו מצווה מיוחדת יש וילך, מי שרוצה לעזור לי, שאני אגיד לבד כרגיל. מי אמר? צודק. יש בפרשת ויקהל מצווה מיוחדת שנקראת מצוות הקהל. מה זה המצווה הזאת? יש סרטונים עם רעש ברקע. אבוי זי, אתם יודעים יש מצוות הקהל? כתוב הפסוק, בשנת השמיטה, במוצאי שנת השמיטה, באים עם ישראל לירושלים, הקהל את העם, האנשים, הנשים והטף, כולם עולים לירושלים. זה קורה רבותיי פעם בשבע שנים, במועד שנת השמיטה בחג הסוכות. יפה. הפשט, מקהילים את כולם, והתורה במרכז, המלך נעמד ומקריא פרשיות מהתורה, וכל העם שומעים את הקולות. יש גמרא מפליאה במסכת חגיגה בדף ג' עמוד א'. הגמרא מספרת השטל בידי חכמים שהגיעו אל הרבי שלהם, רבי יהושע ברבי חנינה בפקיעין. שאלו אותו רבינו, תגיד לנו מה, תגיד לנו ורטר, הוא אומר, אני רוצה לשמוע מכם. אמרו לו, רבינו, תלמידיך, ומפיך אנו חיים. אמר להם, אף על פיכם, אין בית המדרש בלי חידוש. אמרו לו, למדו בישיבה את פרשת ויקהל. מה דרשו בפרשה? אומרת הגמרא, הם דרשו כך. כתוב, הקהל אתם האנשים, הנשים והטף. האנשים למה באים? ללמוד. הנשים באות לשמוע. זה רמה אחרת. הם לא צריכים להבין בדיוק את רבי עקיבא איגר ואת פני יהושע ואת החתם סופר. הם צריכים להיות שייכות להוויה הזאת של הלימוד. הם שומעים את המילים, מחוברים לדברים. שואלת הגמרא, בסדר, והטף למה באים? להפריע. למה באים? תן לי רגע לשל מילה. והטף למי באים? אומרת הגמרא. תן שכר למביאיהם. עד לכאן הגמרא חגיגה ג' עמוד א'. אמר להם, נו צ'יפ, שיחכה קצת. אמר להם רבי יהושע, מרגלית טובה הייתה תחת ידכם וביקשתם לאבדה ממני. איזה מרגלית, איזה טובה, לא הבנו פה כלום. למה הביאו את האנשים? ליתן שכר לביאיהם.
אז אולי תגיד לכולם, שימו עליכם כמה אבנים, תסחבו וניתן לכם שכר. אבל שמה אתם יודעים את הילדים? בשביל מה להביא את הילדים? רק מפריעים, אתה לא יכול לשמוע, הוא צועק, הוא רוצה את המטרנה, הוא את המוצץ, הוא להחליף לו, איזה בלגן. מדובר בילדים קטנים שלא מבינים כלום. כי אם תאמר שכבר מדובר שאם יש להם דעה, אז יגיל חינוך, יש מושג של חינוך. לא! ליתן שכר למביאם. האם המסכנה קשה לאבא? נותנים להם שכר. אתה רוצה לתת להם שכר? תגיד להם שאתה יודע, ירימו אבנים על הכתפיים. וגם איך יכולים להקשיב אם אתה דורש מהם לטפל בילדים הקטנים. יש משנה במסכת אבות, פרק ה'. אומרת המשנה, שחמישה תלמידים היו לו לרבי יוחנן בן זכאי, אז כל טוב שבאת. אחד מהחמישה, מי היה? אומרת הגמרא, רבי יהושע! נו, שם המונה שבחן, אחד לב טוב, אחד עין טובה, אחד רואה את הנולד, כל אחד קיבל כינוי. מה קיבל רבי יהושע כינוי חותמת מרבי יוחנן בן זכאי, הרבי הגדול? תסתכלו סוכה כ"ח עמוד א'. אומרת הגמרא, רבי יהושע, איזה למדן גדול, אשרי יולדתו. לא הבנתי. אני רוצה לשבח את התלמיד חוכם. מה אני אומר? אשרי אמא שלו. אמא שלו, כל הכבוד לאמא שלו. אני רוצה אשרי, אבל אתה מדבר עליו, אשרי. אני רוצה לדבר על הבן אדם, על הרבי. מה אתה מדבר איתי על אמא שלו? אמא שלו צדקת. אומר רבי עובדיה מברטנורה במקום. האימא שלו הייתה לוקחת אותו לבית המדרש ושמה אותו כדי שאוזניו ישמעו דברי אלוקים חיים. מקטנות. אבל לצערנו ממש מירים לילד, שמים לו רדיו. כל הרכילות, את כל הלשון נורא. ילד קטן, רק נולד, שמים לו רדיו. נשמע את כל הרכילת, את כל הלשון נורא, את כל ה... שים לו משניות, שים לו סיפורי צדיקים. זה תתן לילד לגדול בקדושה. מה אתה שם רדיו? מה אתה שם רדיו? אשרי יולדתו, אשרי האימא שלו. אבל בגלל מה שאימא שלו עשתה, הוא הפך להיות רבי יהושע. ענק שבענקים, שאפילו ביתו של הקיסר. אמרה עליו, חוכמה מפוארה, חוכמה מפוארה. אתה מקבל את זה מהבת של הקיסר, לא מקבל את זה מאנשי החצר שלו, לא, מישהו מבחוץ, מישהו מבחוץ אומר עליו, זה חוכמה מפוארה. היה חכם גם בחוכמות, כל החוכמות, בקי בכל החוכמות. אומר רבי שחוכמה, רב מאיר שמחה מדווינסק, בעל האור שמח על הרמב״ם. אומר להם, מרגלית טובה הייתה תחת ידכם וביקשתם לאבדה. מה זה ממני? מדייק המשך חוכמה. למה ממני? כי המרגלית הזאת היא שייכת לי. למה מביאים את הטף? מביאים את הטף כדי שהטף יקבל רשימו, יקבל רושם, יקבל מעמד כזה. התורה במרכז, קוראים בתורה, ילד מקטנות אומר, הולכים למעמד הקל. הוא מקבל רושם, זה דבר חשוב, תורה. זה העומק, לתן שכר למביאיהם, אתה, האבא והאימא, מקבלים שכר בזה שאתם מביאים את הילד, שהילד מקבל תשתית של יראת שמיים, תשתית של אהבת תורה. זה העומק, ליתן שכר למביאיהם. מה השכר? לא בעולם הבא. שכר שהילד שומע דברי אלוקים חיים, מקבל רושם בלב, לא מבין. אבל יש לו רושם. יש לו אהבה, דבקות, מקטנות. רבותיי, דבר כזה לא חוזר. אומר התייסס במקום. מכאן שמביאים ילדים לבית הכנסת. מפה.
אבל יש פירוש של הכלי יקר. אבל בגלל שאתם מחכים לארוחת הערב, לא תחסום שור בדישו. אולי בשבת יהיה לנו עוד תוספת, או שישיבה לא יהיה, אז אנחנו צריכים להיכנס לנעליים הגדולות שלו. אז לדבר המשך מבהיל בהקשר של תשובה לפרשת הקהל. שבת שלום.